יוקרן גם בסינמטקים, גם ב-yes דוקו, צריך לומר, החל מיום רביעי הקרוב. תודה רבה. שלום, תומר ממיה. בוקר טוב. פרוזדור התחקירים שלנו. אנחנו ערכנו כאן בשבוע שעבר את אלמה, שנסעה באוטובוס ריק לגמרי, נכנס פתאום אדם מבוגר, ככה מסכן, מתיישב לידה, ועם כל המסכנות הזאת מתחיל לגעת בה. היא מפרסמת את הסיפור הזה בפייסבוק. היא מפרסמת את הפוסט, ובעצם המשמעות הייתה שאין לנו מה לעשות. כמה עצוב שאין לנו מה לעשות בנוגע לזה, ויש מה לעשות. זאת אומרת, היא פרסמה את הפוסט, היא הייתה אצלנו בתוכנית, יום למחרת האדם הזה נעצר. אבל בואו נראה את הקטע שבו מופיע אצלנו בתוכנית, ומספרת על העניין, הנה. זה היה מאוד מבלבל, כי בדרך כלל אני יותר יודעת מה לעשות. זאת אומרת, אני כבר בת 30, עברתי כבר תקופה כזה של כמה שנים במרחב הציבורי בתור אישה. אני מכירה את העניינים האלה, כשבא מישהו שהוא זקן ועושה שיש לו צליעה, קשה לו לשבת, קשה לו לקום, מחייך בנחמדות, הוא ישר רץ לכיסא ליד, זאת אומרת, לא צליעה, לא שום דבר. אבל כשהנהג, כשבאו לדבר איתו, פתאום הוא חזר לרעידות. כן, הוא לא יכול לרדת מהאוטובוס. אז תכף אנחנו נרחיב בעניין הזה, ובעיקר ננסה לבדוק מה עושים. פנינו למשרד התחבורה, גם לחברות האוטובוסים. דן, אגד, ננסה לשמוע גם מה הם אומרים. מצלמות, זה הפתרון שלנו, אבל תכף. שלום, אלמה. שלום. אז הנה, זה עבד. כן, באופן ממש מפתיע, והטיפול היה כל כך מסור ונעים, ממש עשה לי חוויה מתקנת לאירועים כאלה בעבר. כן, מה שאנחנו מגלים, תומר, תעזור לנו כאן, זה שהאיש הזה בן 80. בן 80. כן, והוא סדרתי, זה אומר מה? יש עוד 3 תלונות שכבר... לגביו. אנחנו מאמינים שיש עוד. זאת אומרת, ברגע שנפרסם את זה כמה שיותר, אנחנו מאמינים שיגיעו עוד כמו תמיד. כרגע יש 3 תלונות שמדברים עליהן. איפה הוא עכשיו? הוא משתחרר היום. בעצם הוא נצא ב10 לחודש, והוא משתחרר היום. עוד באותו יום כשהיית כאן. את אומרת שזה לא... זאת אומרת, זה טוב שהוא נתפס, עם כל זה שלא נעים לתפוס אדם בן 80, אבל אין מה לעשות, הוא עשה את מה שהוא עשה. אבל את מספרת שזה בעצם עניין כמעט יומיומי, הטרדות באוטובוסים. את חושבת שזה יביא בכל זאת לשינוי כללי יותר? אני מאוד מקווה, וזה מה שאני מנסה לעשות עכשיו. זאת אומרת, אחרי שקצת נרגע השבוע המטורף הזה שהיה לי, ללכת למשטרה והעימותים וכל העניינים האלה, באמת לנסות לעורר מודעות גדולה יותר ללכת ולהגיש תלונות על מקרים כאלה, כי לא יכול להיות שחברות התחבורה בתגובה יגידו אנחנו לא מכירים תופעה כזאת. והדרך החוקית לטפל בזה זה באמת ללכת צעד ראשון ולהגיש תלונה. שאף אחד לא יוכל להתעלם מהתופעה הזאת. זאת אומרת, נשים צריכות להרגיש בטוח לנסוע באוטובוסים, זה אמור להיות דבר שהוא ברור. ותודה למרק צוקרברג על השירות. כן, כן, גם למשטרה, באמת, על הטיפול במקרה הזה. ושמחים שיכולנו לסייע במעט. תודה רבה לך על האומץ. כן, תודה רבה לכם. אני רוצה לכם עוד משהו שקורה בפייסבוק, אגב. פוסט של בחור בשם גבריאל פולק, אבל הוא עותק והוא כבר מודבק בכמה אלפים, בעצם גבר שמפרסם, גם אני לא אשאר בשקט, וזה בעצם מה שאנחנו יכולים לעשות כאזרחים. הוא אומר, רואים דבר כזה, ניגשים ומנסים לעזור. הפוסט הזה כבר שותף באלפי לייקים ושיתופים, וכמה שיותר. וצריך לומר שלמשטרה יעזור, אם באמת יבואו עוד מוטרדות על ידי אותו אדם סדרתי בן 80. ונראה לי ש3 זה מספיק בשביל לסגור עניין איתו. בשביל לסגור, 3 תלונות לא מספיקות כדי לנטרל בן אדם. כדי לסגור עניין. לסגור עניין? כדי לשחרר לחופשי. כן, משחרר לחופשי. היום הוא משתחרר, אני לא יודע מה יהיה בהמשך. אבל הוא היה משפט, רגע. משפט במדינת ישראל. כן, יש לו הרבה זמן, הוא בן 80. תודה רבה.